לכבוד המנורה הטהורה זה רק קידושים. בעיניו של קידושים רבי מרוקו היה זוג. המכונים אבל עזיז, זה חס עתיק קדוש לרחה. אני ביניכם למרן קובע אליי, רבי דוד מרוך, כאל הזוג, זה חס עתיק קדוש לחיים בה. ולא ליבי אומר, קראתה, ליבי במזרח, ואנוכי בסוף מערב, אך ברגעים אילו שאני נמצא במזרח ולא יכול להיות חיילך ואילו לא תזמורי לא רבינו. סדנה אבל עזיז, זכה סדיר לברכה ליבי אתכם בסוף מערב. כתוב בתורה, ביברכים ביום ההוא, לאמור, בחי ברך ישראל לאמור, שמחי ביוקי אפרים יוכנסי, בחי ברך ישראל, ברכה ראשי זיבות, ברוך, כהן. יום ההילולה של הצדיק, הוא יום מסוגל לתפילה, לברכה, לישועה, ובשכות הצדיק שלנו עוסקים בו היום, יעזור שימיני שיושב עדינו, השם ברך, שלח לנו לפרעה של אמא רבה חברינו שגדינו, משמע לכל תפילתנו המקרה הסבר. ורוממו הוא בקרעם, ומסר זכירים יעלינו. רוממו הוא בקרעם, זכתה העיר חזרוקה, שהתיישב בה הסדיר במרוק נזוג, זכו העם לקבל מינו שבע וברכה, פשוטי וחשובי העם, ללא הבדל. רבנים מדיינים, כולם כאחד, ידע לדבר וברך את כולם, זכות עבודו הקדושים, שמו כנהו, בחי ברי ישראל, בדרך כלל בכל דור, הדור מגדל הגדולים שלו, גם כהן הגדול מאחיו, אומרים חז"ל, גדלו משל אחיו, בעזיז, גדל עד יהודי קזבלנקה. שוב המלך אמר, בכל העד יהודי חלקה לבנים, שמל על ראשך על יפסח. אלו המשל, אנחנו בעולם הזה, כעבדים ובורי עולם, ואנחנו לא יודעים מתי יקרה לנו. ואמרו חז"ל, למה הדבר דומים? למלך שיקרא לעבודה ונתן להם ילדים לא נקיים. ואמר להם, ברגעים אלה, שאני יכול לכם תתלבשו, תבואו לשמש לפניהם. חכמים שבהם סברו על הברגעים האלה בקופסה. חכמים שבהם שמשו בגדים, לכלכו אותם, לא היה מקום בכלל. לא ראו את הבגדים האלה ורבים פילים לכלוכם. להביאו קראו להם במלך. אלה ששמרו על הבגדים, בראו בפנים שמחות. לפשו את הבגדים שמחו מלך לרחם. אלה שבאו עם הבגדים והם לא בגדים. אמרו להם, מה העונש שלכם יהיה? שילכו וישתו וישמחו, ואתם תסתכלו עליהם. כמו שאמרו רבותינו במדרש, לא ארו ואין צריך להעריך דברים. המוגבלים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הנשמה הקדושה. שאלו חז"ל, אם הנשמה כל כך קדושה בעולם העליון, בשביל מה צריכה לבוא לעולם הזה בכלל? אמר להם, מה זה הכי דבר להיות תסתכלו בהי, תסתכלו לי. מהפה, כל הזמן היא עניינית. אבל מתוך בושה, כאילו אין לה מספיק כוח, אם אין לה מעשים טובים יותר. אבל כשבאה לעולם הזה, שגרי תורו מסוד מעשי טובים, אז נדיד בכל המעשי טובים. זה מה שאמר כתוב, מגיד למרן. ומשתמשים בה כל הזמן,
נסעים סביבים דוגמה. רבותינו אמרו שאנחנו כאן בעולם הזה כדי לסכר את רבי סבור ועשי טובים. כשאדם הולך לרבה, אמרו נחזן, שעדו הקטן, משרה קטנה, נותנים לו שכר גדול. תו הזמן מתחילה לקרוא לצעוק. למה? אני לא מתחבר לך. אומר לו, אני מוכה כי המשרות האלה היו זרוכות אצלי בעולם העשייה ולא טרחתי את כופי הבורים אותם ולשרות אני מתחרט. אדם רואה סדיר כמסים יעצרותי בראשיהם ונהנים מזוהר השכיח והיכולת אשר היינו ראתה זולותיך וכל אחד אחד שואל לזכות, מה זכה לאיך הזה? מכיוון שהיה לומד תורה, מפלל טוב, מזהר רחות, חזר מזון, היה חונן עניים, מחזיק תמיד חכמים, ומתחל לומר לו, אני אוהי לי, למה לא עשיתי כמוהו? אנחנו נקראים בנים לקשורכו, אנחנו צריכים לשמוע, כמו אבי סומיה לנו, כמו בן שומיה לאביו, וצריכים להיות מהבחינה של בן אוהבת. זה מחלוקי בגמרא וקדושין. בן רבי מאיר ביהודה, רבי מאיר אומר, בן אם עושים רצון של מקום, בן אם לא עושים רצון של מקום, נקראים בנים. הוא אומר, לא נקראים בנים אלא אם עושים רצון של מקום. אם לא, אנו נקראים בעבדים. ועל השורה אומר שלך כבי מאיר ושהפסוקים עוזרים לבי מאיר כתוב בנים משחיתים ושמשחיתים לכבלים בנים לאימון בם אפילו אין לאימון בם לכבלים בנים ועוד בראש השנה אנו מתפלים היום הרת עולם אומרים אם כבלים כדי עדר במיין, ולכן כבדים, כדי עדר ביהודה. חוננו כלעים ארבע בנים, תקש ורוחו, תחליד העיקר, סתרחם עלינו. מקרואים לחיבתו שחרחו, שתמיד קורא לנו כבלים. אדם צריך למסור את נפשו למען השם לברך, על קדוש השם, שנקרא זכה לקרבן כמו שאלה. רבותיי, אלה קשור הצלה, והחצור מן החסדים. אדם יותר אחת, כמו שאמרו, אומר החמץ חיים, יכול לקיים עודם מסעות. על כל מילה מילה שמוצאים פיו, על מה עושים לחוץ אל הבבא על הזיז, זה חסד לרחם, וכאלה, הם יוצאים לחזור בהם. בית המכרש, זה לא שעם חתרו. לנו משהו, שאנחנו חיים תעורר. הקשור כל לקח מאיתנו סדיר בשביל הזה, נצריכים לרבות את פילת, במיוחד בזמן הזה, לרבות את תורו ואת החסדים, כפי שהסדיר היה עושה במי חייו. כפי שכתוב, אשכול הכופר, הסדיר שקורבו היה תלוי הוא אלינו. לכן העמודות מחייבת אותה למחר של תורך. יהיה אסון, שכבוד מורינו ורבינו, בזו שלא עמדו לנו תורה, סבא קדישה, חשב פלישה, לנו תורה, סדיר תלמיד רחב, בזו של קדושים, תרששים, סבי ברוך לזוג. אבל עזיז, זכותו יגיע לממן, לבקש רחמים על אשתו הרבנית, אסתר הכהן, בניו, האחים, שהתפרדו, ובראשם רבי דוד הכהן הזוג, בנותיו, חתניו לכדיו, לכל משפחתו, ועל כל הכבוד הזה, שבאים לכבודו הרבה לעשות.